היום אני הולך לראות מה קורה בחנות, מי שלא יודע לדעת בחנות, אני מראה לכם, אתם נכנסים לחנות, מדפדפים לשם, ורואים את כל הג'יימס שיש פה, אתם לוחצים על זה, ולוחצים על הכרטיס אשראי, וכתוב נו כזה, ואתם לוחצים עליו, וזה נותן לכם את ה-2,000 ג'יימס. ויאללה ביי, סיימתי את הסרטון.